שלום חברים, כאן עמרי, ואני רוצה לעשות לכם פתיחת תיבות קטנה. את הסופר מג'יקול והג'יינט, את המג'יקול והג'יינט צ'סט אני שומר שיהיה לי עוד מג'יקול. אתם רואים, זה של ארנה 2 וזה של ארנה 6. עשיתי כבר כזו בשחקן קודם שלי, אתם בטח לא רואים את זה, אבל פעם הייתי בקלן GTAV ועכשיו אני בקלן עם חברים שלי. כל מי שרוצה, זה קלן פתוח, ונשמח מאוד אם תעזרו. אז בואו נתחיל. נשאר לי רק עוד קראון אחד לקראון צ'סט. זה אני לא פותח עכשיו את הסילבר צ'סט, זה לא יעזור לי בכלל. ויש את הקלאן צ'סט של 3, שהיא לא כל כך שווה, אבל עדיין היא ברצף כזה אני אמור לקבל אפיק, וזה ממש טוב לי. הדק הקודם שלי היה עם ברבריאנס, החלפתי בשביל ברינס באפיק סנדיי, שזה אתמול. כן, היום חנוכה, היום הראשון של החופש. אז בואו נעשה את הבטל. אני רוצה פשוט לקבל קראון אחד, לא אכפת לי אם אני ארד קצת. אלוליל. אחלה שם. נראה לי שאני אתחיל עם ברינס וגובלין ברל. הוא בטח ישים לי איזה משהו, הוא שם לי וויץ'. זה לא נורא. בבקשה, אל תלך. יש. לא. יש. טוב, הוא בערך הצליח. אני אנסה לא להיות בונקר יותר ממה שאני, אבל אני קצת בונקר. לא הרבה, אל תדאגו. פשוט אוהב לשים מיניון אורץ, זה כיף. אוקיי, מיניון אורץ לבל 7. הוא שם לי זאפ, הוא עומד לשלם. הורדתי לו די הרבה, אבל חבל, כי אם אני מוריד לו את זה, אני כבר נהיה שמח. יש. מצטער, אבל אין לי כוח להילחם בהם. עכשיו בטח לא יש יותר אליקסר ממני, אבל זה לא כזה משנה עכשיו. כי הוא לא יצליח להוריד לי. כאילו הוא שם וויזרד, אז כאילו אנחנו בתיקו. לא ספרתי עד עכשיו, אבל עדיין יש לו יותר מעניין, בטוח. עוד אחד, מירור. שונא מירור. אני יכול לקנות את זה, אבל זה לא שווה כלום. אוי לא, אני חייב פשוט להרוג את טוב, זה כבר לא כזה משנה. פשוט צריך. תוך שמוסקטר יכול לעשות אחלה עבודה, אבל טוב, אני חייב לשים מיניור. אוקיי. שם לי את הוויץ'. עכשיו אני אשים לו ולקרי, לא יהיה לו מה לשים. כי הוא כבר שם את המירור. פשוט אין לי תזמון בכלל על אני חייב לשים את הפרינס. חייב! דינג! אני אוהב את הדינג שלו. אני אוהב דינגים. אני אוהב כל כך להרביץ למיני לו. טוב. זה הקרב בסדר. זה לא כזה קרב טוב. משתמש במירו. ג'יינט סקלטון. שיט. חייב למצוא אותו. אל תיגע לי בטאוור. חוליגן. טוב, הוא לא נגע לי בטאוור. קדיוקה לימודי גם פרינס. זה לא יעזור. טוב. אם הוא הורש לי את הטאוור הזה, אני הייתי עושה לו 2 טאוור על בטוח. טוב, אבל טוב. בואו נתחיל. אז כולם מתחילים עם הפרי צ'סט, אחר כך עוברים לגולדן צ'סט, אחר כך לקראון צ'סט, ואז לקלאן צ'סט. טוב, אז בואו נתחיל. גולד, ג'יינט, זאפ. זאפ יש לי המון, אין לי כוח שדרג אותו ל-400. ג'יימס, לוויזארד. גולדן צ'סט. זה קצת מאכזב,
שוב, ספייר, קראון צ'סט, תביני משהו טוב, ג'יימס, לא, פקה, אדיר! קיבלתי פקה. בזה הקודם, אני אראה לכם את הזה הקודם שלי, היה בו גם פקה. טוב. זה אפיק, וויץ'! יש! אני משתמש בוויץ', ייי, זה היה די טוב. אני אתרום עכשיו את הוויץ' קיבלתי. טוב, שנייה, אני אראה לכם. סקרץ', search, G, D, V, אוקיי, זה לא זה, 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 זה, איפה זה? איפה הם? זה צריך להיות 50. רגע, אני מצטער. זה אמור להיות בערך בסביבות 30. זה לא זה. איפה הם? לא. וואו. הנה. אני אראה לכם מי אני. זה... שנייה רגע, נו, איפה אני? כי אני מחקתי, היה לי איזה בעיה בקלאש רויאל, אז מחקתי, צ'יז, זה אותו בשם כמו שהיה לי אז, אני מקווה מאוד שהם שמרו אותי, אני ממש מקווה, לא, כבר לא אני, שנייה, אולי אני עדיין פה, אני הייתי אמור, כן, גפמות, בלה בלה, כנראה לא, הם לא שמרו אותי, אבל הזה שלי היה פקה, וויץ', מה עוד? כן, פקה, וויץ', פרינס, בייבי דרגון, מוסקטיר, ולקרי, ופקה, פקה, וויץ', פרינס, מוסקטיר, ולקרי, סקלטון ארמי, מה עוד, ובייבי דרגון. זה היה הדק שלי, הוויץ' הייתה לבל 2, הנה הפקה החמוד. אני לא אשתמש בפקה עכשיו כי הדק שלי די טוב. זה היה הדק ההתחלתי שלי, זה סתם דקים של השטויות. אני אשדרג את זה. יש. עכשיו אני גם יכול לשדרג את כל האלה, כי יש לי יותר מדי קצת. נשדרג, ואני בטח עולה עכשיו ל7. לא. רק עוד שדרוגון. אוקיי. מאוד אני באמת רוצה לשדרג. אני נייט. לא. זהו. טוב. מקווה שנהנתם. ונתראה פעם הבאה. ביי ביי.